אז אריך קסנר הוא הסופר שבעצם איתו למדתי לקרוא, כאילו הספרים שלו, אני זוכרת שממש בכיתה א', עברתי ספר ספר, קראתי את כולם, עם ניקוד ובלי ניקוד, זה הספר שלו, כאשר הייתי נער קטן, זה גם הספר הראשון שקראתי בלי ניקוד, הייתי מאוד גאה בעצמי, לא הבנתי מילה. וחלק מהקטע, אני חושבת שבגלל כל כך התחברתי לספרים, זה כי בגן שעשועים שהייתי משחקת בו בכיתה א', היה יושב מיכאל דק, שהוא המתרגם של ספרי הילדים, והיה לו כלב, כלב פינצ'ר שקראו לו פיליפ, והייתי משחקת עם הכלב, ואבא שהיה אומר לי, אדר, את רואה את האיש הזה, הוא תרגם את כל הספרים שאת קוראת כרגע. וזה יצר איזשהו חיבור, אני חושבת, כי כאילו, מצד אחד זה סופר שנפטר לפני המון שנים, וזה סיפורים שנכתבו לפני המון זמן, אבל הנה מי שתרגם את זה לשפה עכשווית שאני מבינה ואני קוראת ואני נהנית. וזה גם מרגיש הרבה יותר קשורה לספרים ולסופר עצמו, בזכות הכלב. הוא עדיין היה חי כשהייתי בכיתה ח', אני טועה מה קרה לו. אז אני אשמח לספר על ספר של אריך קסנר, שאני מאוד אוהבת, ומאוד השפיע עליי ונחקק בליבי עוד מאז שהייתי ילדה צעירה. זה הספר פצפונת ואנטון. אני זוכרת את עצמי כילדה שנורא נהניתי לקרוא על הרפתקאות למיניהם, מדינות רחוקות, כל מיני ילדים שחוקרים דברים לבד, והספר הזה נתן לי המון השראה. אני זוכרת שהוא הצחיק אותי והסעיר אותי ונשאבתי לתוכו, פשוט הכל. והכתיבה, אני זוכרת הכי הרבה את הכתיבה בגובה העיניים של אריך קסנר. איך מצד אחד הוא גרם לי להרגיש בעולם של המבוגרים, אבל מצד שני גם הרגשתי שהוא נורא יודע איך לדבר גם לעולם של הילדים. ונורא אהבתי את השילוב הזה בו. ועד היום זה ספר שמתקשר לי גם לסבתא שלי ולבית ולכל התרבות והספרים והסרטים שהיא חשפה אותי אליהם. אז הפעם הראשונה שקראתי ספר של אריך קסנר הייתה כשהייתי בכיתה א', ולקחתי מהספרייה של הבית ספר את 35 במאי. ואני זוכרת שמה שהיה לי כל כך מיוחד בספר הזה, זה שהוא היה מצחיק. אני לא קראתי לפני זה משהו שהצחיק אותי בצורה כזאת, שזה לא הומור שהוא מנסה להיות מעל הראש של הילדים, ולא הומור שמתנשא עליהם וחושב שהם לא יצליחו להבין, אלא פשוט הומור שמבין איך ילדים חושבים ואיך ילדים מרגישים. וזה נכון גם לשאר הספרים שלו, אני הרגשתי ככה גם כשקראתי את אורה הכפולה וגם כשקראתי את אמיל והבלשים. ובעצם אריך קסנר היה אחד הסופרים הראשונים שגרמו לי לאהוב לקרוא בכיתה א', ועד היום זה אהבה שמלווה אותי. אז אריך קסנר מבחינתי זה, אני זוכר שגדלתי עם טיל אולנשפיגל, ואבא גם היה אומר לנו תמיד ללכת למקלחת או לישון או לקום בבוקר ולעשות את זה כמו טיל אולנשפיגל. היה לנו כל הזמן, היינו עושים, ממחיזים סיפורים שלו כזה בינינו, אנחנו חמישה ילדים בבית, אז תמיד היה, היה מצחיק לשחק כאילו אנחנו בסיפור של אריך קסנר, והיו והיו כל כך הרבה. אני זוכר שקראנו את ה-35 במאי ביחד, אמא הייתה מקריאה כל ערב. לא היה חסר, לא היה חסר בשום שלב. אני אפילו הבנתי גם איך אני, הבנתי איך עובד לוח שנה שיש 30 יום, או 31 יום, כי הבנתי שאין 35 ימים. וזהו, זה בגדול.